ההחלטה לנטוש את עולם הדת ולחזור בשאלה היא החלטה קשה מאוד, אבל היא רק ההתחלה. הבעיה האמיתית מתחילה ביום שאחרי. שלום למיכל מרגוליס, יוזמת הערב יוצאים על הבר שהתקיים בירושלים בשבוע שעבר. אני בעצם לומדת באוניברסיטת תל אביב בקורס שנקרא פרויקט שטח, שהמטרה שלו היא גם להוריד את המחקרים לרחוב, מה שנקרא. ולמעשה אני וחברות שלי חוקרות את אוכלוסיית היוצאים לשאלה, והבנו שיש פער מאוד מאוד גדול ושצריך להרים את המודעות לנושא, כי אנשים לא מבינים עד כמה קשה בעצם לצאת. ומשם התחיל כל הגלגול הזה שהפך לאירוע ענק בשבוע שעבר. אורי ארליך כתבנו הכין לנו כתבה בנושא הזה, אנחנו נצפה בה ביחד ואנחנו נחזור לשוחח על זה. תכירו את יוסי פיינהנדלר. עד לפני 8 חודשים הוא היה נראה ככה. חרדי ממאה שערים והיום חילוני שצריך להתמודד עם המשמעויות הממשיות של היציאה בשאלה. תארו לעצמכם אדם עם פאות ארוכות, זקן ארוך, שטריימל גדול על הראש, נכנס לבר תל אביבי, הוא מכיר את הקודים של השטיבל שהוא חי שם, שזה קודים של אירופה מהמאה ה-18. הוא פשוט בא לשם, מתיישב, ורוצה להיות חלק מכולם. זה בדיוק מה שקורה. לפני שהוא נכנס, פשוט הוריד את הזקן, הפאות והשטריימל, אבל הוא אותו אדם. בעיניים חילוניות, הקושי בעזיבת העולם החרדי הוא ההתחבטות, היציאה מהארון וההתנתקות מהמשפחה. אבל מבחינתם של היוצאים בשאלה, הקושי האמיתי מתחיל ביום שאחרי. ארגונים להחזרה בתשובה מקבלים המון כספים מהמדינה. אתה יודע מה? הייתי אומר שצריך לעשות סל קליטה ליוצאים לשאלה. פשוט סל קליטה, אנחנו מהגרים מבפנים, ממש ככה. ותחת השם מהגרים מבפנים נערכו בשבוע שעבר הרצאות ב10 פאבים ירושלמים בנושא היציאה בשאלה וגם סיורים במאה שערים. אני ראיינתי 200 יוצאים מתוך העולם החרדי. 7 שנים שאלתי 2 שאלות, רצו להרוג אותי. שאלה ראשונה ששאלתי זה למה, ושאלה שנייה ששאלתי זה איך מתרחש התהליך. נשאלת גם השאלה כמה, והיא מסתורית הרבה יותר. אין שום מחקר כמותי שנערך על השאלה כמה אנשים יוצאים בשאלה, אין שום דוח רשמי על הנושא הזה. זה פשוט נושא מוסתר לחלוטין או פשוט חסר עניין לאנשים. הערכות מדברות על 900 חרדים היוצאים בשאלה מדי שנה. אבל בחברה החרדית שנראית לנו לעתים כמקשה אחת ישנן מגמות שונות. כך למשל התבטא דובר העדה החרדית שמואל פפנהיים בעד גיוס בחורי ישיבות באותו הכנס. כל מי שמתגייס לצבא והוא משרת שם 3 שנים והוא חוזר כחרדי שלם והופך להיות שגריר ל-12 האחים והאחיות שלו בשכונה שלמה שכולם רואים שאפשר להיות חרדי ולהתגייס לצבא אחר כך להשתלב במקומות אחרים. זה מהפכה. אז אם אפילו פפנהיים מבין שעל מנת לשמור את החרדים בגטו הם צריכים לצאת ממנו קצת, גם המדינה צריכה לעזור לאלה שכבר יצאו לעמוד על הרגליים. איך את מגיעה לכל אותם אנשים שלא רשום להם על המצח יצאו בשאלה כדי לאגד אותם לערב הזה? קודם כל זה לא היה מיועד אך ורק ליוצאים לשאלה, זה היה מיועד גם לפעילים חברתיים, גם לחילוניים שרוצים קצת יותר ללמוד על הנושא, והרעיון היה להציף אותו גם ברמה שבאמת תאפשר לנו קצת יותר לשנות מבחינת המדיניות. ובעצם אני חושבת שהערב הזה לא היה מגיע לממדים שהוא הגיע, אם זה לא היה מתחיל גם מלמטה. זאת אומרת, אני לא יכולה לבוא כחילונית וליצור איזשהו משהו שהוא כביכול כופת עצמו על חברת היוצאים. היו המון יוצאים לשאלה שנרתמו והתגייסו. היו גם כאלה שחששו להגיע? בוודאי, במיוחד אנשים שהם אנוסים או שהדרך שלהם החוצה הייתה קשה, ולכן גם מאוד נזהרנו בתמונות באירוע. רואים גם בכתבה בעיקר את המרצים ופחות רואים את המוני ומאות האנשים, כי היו שם המון אנשים שהם בכל קשת היציאה. יוזמה מרתקת הרמתם פה. תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לכם.